אחים יקרים, שמעו חידוש משהו חבל על הזמן. פרשת וישלח, יעקב אבינו עוזב, נפרד מלבן, לוקח את האימהות, 4 האימהות הנשות של יעקב, זלפה, בילה, רחל, לאה, לוקח אותם, לוקח את הבנים שלו, לוקח את הנשות שלהם, אחרי שלוקח את כולם, לוקח, היה לו מלא דברים, הוא נהיה עשיר גדול, הוא לוקח את 1,200,000 כבשים, ככה מובא במדרש, היה לו 600,000 כלבים, וכספים, ועניינים, ועבדים. הוא לוקח את כולם ומתחיל לבוא לכיוון ארץ ישראל, ומעביר אותם את הנהר. כולם עוברים, ואז יעקב אבינו נזכר במשהו אחד שהוא שכח משהו קטן, רבותינו אומרים איזה 2 בקבוקי שמן. איזה פחים קטנים כאלה מלאים שמן. לחנוכה שיבוא בעזרת השם. השמן הזה חוזר יעקב להביא את הפחים, ואז פתאום יורד מלאך מן השמיים, שרו של עשיו העת צרה נכנס, ומתחיל להיאבק עם יעקב, אבל הם כתוב, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אומר התרגום אונקלוס, על מה הם נלחמו? על מה היה המאבק? תשמעו מה זה. המלאך בא בטענה ליעקב אבינו, אתה פרשה קודמת, הבטחת לבורא עולם, מה אמרת? אמרת כל אשר תיתן לי, אעשרנו לך. מה שניתן לי אלוקים, אני אתן לך מעשרות. אני לא אשאר לך כלום. אתה, אני רואה שפה נתת מעשרות בהמות, נתת מעשרות, כסף הסרת, פירות וירקות הסרת, בורא עולם נתן לך 12 בנים. איפה מעשרות מהבנים? למה לא עשית לו מעשרות מהבנים? כך אומר התרגום אונקלוס. איפה מעשר מהבנים? שאל אותו, למה זה לא עשית מעשרות? נדרת נדר? אתה חייב נדר? תשלם את הנדר. איפה המילים שלך? איפה מעשרות מהבנים? אמר לו יעקב אבינו למלאך, תשמע, רגע, יש לי 4 נשים, מכל אחד בן בכור, יש לנו את ראובן, גד, יוסף, יש לנו את, אחר כך מי זה היה שם הרביעי היה, בואו ניתן לך את השם שלו, גד, דן, יוסף וראובן. 4 אלה הם הבכורים, הבכור פטור. אמר לו, בכור פטור, יש לי בכור, הבכור פטור. עכשיו נשאר לי 8 ילדים, עם 4 אלה, ראובן, גד, דן, יוסף. 4 אלה הם פטורים, הם בכור, הבכור לא מעשרים בכור. עכשיו מה עושים? נשאר לו 8 ילדים. 12, תשמעו, זה משהו מדהיק, חבל על הזמן. הוא אומר לו, יש לי 4, נשאר לי 8. אם נשאר לי 8, אני לא יכול לעשר. מעשר זה לפחות שיהיה 10, מ10 אני אעשר. נשאר לי 8, בואו נקריא לכם את 8. ואמר לו אחר כך, גם קרה לעשר, איך אתה מעשר מה8? אמר לו המלאך, אמר לו יעקב, אתה צודק. אני צריך לעשר גם כן מה8. איך זה מסתדר? עכשיו תראו איזה יופי. עכשיו, הוצאנו את ראובן, גד, דן, יוסף, הוצאנו אלה 4 בכורים לכל אמא, מכל אישה שם, מרחל, מזלפה, בלעה ולאה, כל אחד הבכור יצא. נשארו 8 ילדים שנשאר לו מכל האימהות והשפחות. עכשיו, 8 האלה בואו נעשה סדר יפה. אומר לו יעקב, אתה צודק, אני צריך לעשר גם הילדים. עכשיו נעשה מעשרות, תראו מה יצא מפה. יש לנו ככה את שמעון, לוי, יהודה, נפתלי, אשר, יששכר, זבולון ובנימין. אומר לו, יש לי 8 בנים, אומר לו, אין בעיה, תתחיל מההתחלה. סופר יעקב עוד הפעם, שמעון, לוי, יהודה, נפתלי, אשר, יששכר, זבולון, יוסף, בנימין, חוזר להתחלה, שמעון, זה 9, ולוי יוצא 10. שבט לוי אמר לו, את זה אני מפריש מעשר קודש לבורא עולם, אלה יהיו שבט לוי, אלה יהיו הלומדי תורה, אלה רק דת, רק בורא עולם, רק יהדות, אלה ילמדו את כל העם, אלה ישמרו על העם, אלה ישמרו את היהדות, את ההישרדות, הם יחנכו אותם, את המעשרות, איזה יופי זה. בסוף הוא נתן מעשר ילד אחד, שבט לוי, זה בני התורה, זה החרדים של היום, זה עולם הישיבות, זה כל מי שהקדיש את עצמו אך ורק לתורה, ועזב את הכל, ושחרר את הכל, והסיר כל החשבונות מעל הראש שלו, התמקד נטו בתורה. מאיפה זה יוצא? איזה יופי זה. המלאך הזה יורד ומתווכח אותו. אתה זרקת מילה, אתה נדרת נדר. כמה אנחנו צריכים להיזהר מנדרים. רבותיי אומרים, הרבה צרות בא ליעקב אבינו עד שהוא נדר את הנדר, עד שהוא סידר את הנדר הזה. עושים לנו תזכורות. אנשים נודרים נדרים, אנשים עושים דברים, מבטחים הבטחות. אם נקרא רע, הבן שלי בריא, אני אחזור בתשובה, אם יהיה לי זה, אני אקבל עליי צניעות, אם יהיה לי פה, אני שם, אני אעשה, אני אעשה. מה הולך פה? אנשים מבטיחים דברים, אחר כך מקבלים איזה ישועה, יאללה שלום, שועחים, בורחים. לא ככה. אדם נדר נדר, צריך לעמוד בנדר שלו ולהתחייב. יעקב אבינו זה רק מילה. כל אשר תיתן לי, אעשרנו לך. זה היהודי. נתת לי יד, אני אתן לך תפילין. נתת לי אישה, אני אתן לך טהרת המשפחה. נתת לי 6 ימים לחיות, אני אתן לך את השבת.
נתת לי 10,000 שקל משכורת, אני אתן לי 1,000 שקל, תפוס איזה אברך. נתת לי בית, אני אשים מזוזה. מה שתיתן לי, אני אעשה לך. כל אשר תיתן לי אעשה. אז לכם, אם אנחנו נדרים נדרים, צריך לעמוד מאחוריהם ולשלם. אם לא חס ושלום בא המלאך, תתחיל לשאול שאלות, למה אתם נדרתם ולא שילמתם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.